חוסר. חוסר באיזון הבית. יש בעיה כלשהי. בעיה עם מישהו קרוב אלייך. בעלך. ילד. קרוב כלשהו. לא משנה. נטפל בזה. תעצמי את העיניים. רותי, מה את רוצה להשיג מהטיהור? התחלה חדשה. תפקחי אותן. קדימה! למה את בצד? בואי. את מוכרת לי מאיפשהו. אני מרגישה את זה.
לשירותים. שכחתי משהו באוטו. כבר חוזרת. נעלם? לא יודעת איפה הוא. אבל אתה רגע נעלת את הדלת. נסי להיזכר. נעלת את הדלת, ואז... מה עשית? הלכתי לסלון. או שהלכתי למטבח. לא, נראה לי בסלון. תסתכלי ואל תזיזי את העיניים. את עייפה. עינייך כבדות. את נרדמת. תקשיבי לקול שלי. תיכנסי עמוק. עמוק פנימה. כשאנקוש באצבעות, את תפקחי את העיניים ותגידי לי איפה שמת את המפתח. 3, 2, 1. גברת? אוי, נפל הגור. נו מה? לא היה צריך להיות כך. מה? שחררי אותי! שחררתי! תני לי ללכת, או... את בהיריון? בהיריון? תני ללכת. תני לי ללכת, משוגעת! תשחררי אותי! אל תרימי את הכל על אמא. לא תשחררי אותי! אמא שלך. אמא שלך. זאת את. זה בן!
את המפתח. או שאני שובר את הכל! תראי את זה. את לא אמא שלי! תתרחקי! תסתכל. תתקרבי! תראי... שימי על הרצפה. זה מזויף. רשום הכל. אפשר לזרוק את זה לפח. מה את מדברת? הכל רשום. זה לא יכול להיות. זה כן. מאיפה נפלת עליי? את חייבת לראות אותך. למה? את הבת שלי. לא ב-20 שנים האחרונות? איפה היית? איפה היית? ולמה עכשיו? יולי. געגעתי אלייך. איך את מעיזה להגיד את זה? את נטשת אותי. אין לך זכות לקרוא לעצמך אימא. מצטערת. את מצטערת. את חושבת שאת פשוט יכולה לבוא ולהגיד שאת מצטערת. אז גם אני מצטערת. מצטערת שפספסת את השינה הראשונה שלי נופלת. מצטערת שלא הקראת לסיפור לפני השינה. מצטערת שלא ליווית אותי לבית ספר בכיתה א'. מצטערת שאף פעם לא תדעי מה זה להיות אימא. הייתי בכלא. למה? שדדתי. שדדת? את נראית כמו פסיכולוגית. מה זה? בשבילך. בשבילי. לא רוצה. שמתי אותך highlights על השכן. מוטי. אחרי כמה ימים שלא חזרתי, הוא הלך למשטרה. שאל איפה האמא. הוא לא זאת אמא, החילה הזאת. חיכיתי חודשים לראות אותך. עד שהשופט הסכים. כבר בקושי זכרת אותי. זאת הייתה הפעם האחרונה שראיתי אותך. למה עשית את זה? אוכל. אוכל? גרבר.
יולי? מה קרה? יולי? עזבי אותי. תעני לי. תספרי לי. עזבי אותי. תעני לי. אני לא בהיריון. רצית? את לא תביני. תנסי אותי. די. ממה את מפחדת? די. ממה את מפחדת? מפחדת להיות כמוך! קחי אותו. רציתי להכיר אותך. אין לך מה לפחד. את היא אימא טובה. יהיה לך הילד הכי מאושר בעולם. לא חשבתי שהפגישה עם אמא שלי תהיה קשורה באזיקון. יש לנו עוד משהו לסיים.